כבר זוז, אני עכשיו בנת נדה. מה פתאום הייתי קודם על ידה? אמרתי עוד אתמול בארגז החול. אתמול זה לא נחשב, אני וזה הכל. אני, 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 אני כל כך כועס. אני גם עצבני. אני, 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 אותי זה מעליב. עכשיו אתה מפתור, למה שלא תעשו טוב? נכון, אז בוא איתי. אני מנדנד אותך ואחר כך אתה אותי. גם החברים הכי הכי טובים, בלי להתקבל לפעמים רבים, אז בואו וניתן לכעס לעבור, כי הרי ממילא ריב לא יעזור, אז בואו נעצור. מה פתאום זה לא טעים בכלל, צריכים ממרח חרדל ועוגיות בצל, תותים חרדל ריבה בצל, זה ממש מגעיל וזה לא מקובל, ריבה בצל תותים חרדל, זה כל כך מרגיז וזה בלתי נסבל. אז בואו נעצור, עכשיו התור לפתור, למה שלא יהיה גם וגם, גם וגם, גם וגם מושלם, שיהיה טוב לכולם. גם החברים הכי הכי טובים, בלי להתכוון לפעמים רבים, אז בואו וניתן לכעס לעבור, כי הרי ממילא ריב לא יעזור, אז בואו נעצור, כי עכשיו נורא! נורא!